ברוכים הבאים למוקד תמנון המחודש. שמי עוז גרטנר, מנהל השיווק והפיתוח בתמנון מזה כעשור. אני כאן בשביל להדריך אתכם, לספר לכם על מערכת הוידאו אנליטיקה החדשה שהטמענו זה מכבר במוקד תמנון. מערכת הוידאו אנליטיקה הזו עתה אצלנו כצורך למיגון של שטחים שעד היום היה בעיה למגן אותם באמצעות מערכות קונבנציונליות כמו מערכות הזקה או מערכות המס רגילות. מערכת וידאו אנליטיקה מורכבת בעצם באמצעות מצלמות חכמות, מצלמות אנליטיות שיש מולבשת עליהן תוכנה אנליטיקה, תוכנה שבעצם משתמשת בטכנולוגיה שנקראת VCA, Video Content Analysis. היא לוקחת בעצם באמצעות עיבוד מחשב את התמונה ומנתחת אותה, היא יודעת לזהות אובייקטים, אובייקטים כגון בעלי חיים, בני אדם, רכבים, ולסווג אותם באמצעות ההגדרות שאנחנו נותנים לאותו השטח בהתאם למה שאנחנו רוצים ממנו. המערכת הזאת היא באמצעות תקשורת אינטרנטית מעבירה את המידע בצורה מאובטחת אלינו למוקד תמנון, ואנחנו מקבלים אותה כאן בתוכנת השוב שלנו ומגיבים בהתאם לתרחישים שנקבעו מראש בתיק הלקוח. הדרך שבה אנחנו מבצעים את הפרויקט היא פשוטה מאוד. אנחנו קודם כל מגיעים לשטח, מאפיינים אותו, שומעים את צורכי הלקוח ומתחילים לבנות את תיק השטח. תיק השטח נבנה באמצעות רחפן שאנחנו מרימים באוויר, שרואים את כל הזוויות הבעייתיות באותו המקום שאנחנו מייעדים לשמור עליו באמצעות אנליטיקה. אנחנו בעצם מתחילים לתפור את האזורים הבעייתיים, ורק אחרי זה נכנסים לשלב ההקמה. שלב ההקמה כולל בעצם בנייה של מערכת בתוך ארון תקשורת מוגן, בתוך הבטחה של נושא התקשורת שתעבור למוקד, גיבויים במקרה של נפילות חשמל, ככה שמערכת הזאת יודעת בעצם לתת פתרון הומוגני, פתרון חזק להבטחה שהיא הבטחה של מרחבים פתוחים. מה שאתם רואים מאחורינו היא דוגמה חיה למערכת שכבר הוקמה. המערכת הזאת יודעת לתת בעצם מספר חוקים, מספר פקודות בכל מצלמה ומצלמה. כל מצלמה היא ערוץ שנכנס בתוך המערכת הזאת ובעצם נותן פתרון בהתאם לשעות הפעילות שאנחנו קובעים במקום הזה. הפקודות הניתנות יכולות להיות מעבר חצייה של קו מנקודה לנקודה, יכול להיות שטח שאנחנו קובעים אותו כשטח גדול שמשוטטים בו בהתאם למספר השניות שאנחנו מחליטים שזה אירוע חריג, וזה יכול להיות גדר וירטואלית, גדר שלא נראית בעין אבל ברגע שחצו אותה מנקודה לנקודה היא מפעילה. את האירוע אנחנו מקבלים במוקד בעצם במספר מסכים, כשהמסך העליון שנמצא על הקיר פה למעלה הוא מסך שמראה לנו את האירוע שקפץ באותו הרגע כאירוע חי. המסך התחתון מראה לנו שחזור של האירוע בלופ, ככה שאין מצב שאנחנו נפספס את מה שקרה. הקליינט פה מאפשר לנו ניתוח חוזר וחוזר של האירוע לאיזה נקודה שאנחנו רוצים להתחיל, והמפה שכאן מאפשרת לנו לראות את כל האתרים בו זמנית, תוך כדי שאנחנו למעשה גם יכולים להיכנס לאתר עצמו, לבחור, לראות את המצלמה היהודית ברגע שהיא קופצת לנו ולהבין מאיפה בדיוק קיבלנו את האירוע. בסך הכל המערכת הזאת מאפשרת היום פתרונות שלא היו עד היום למיגון של אזורים פתוחים, של שטחים פתוחים, ואנחנו ממליצים לכל מי שעד היום החזיק שומר לצורך העניין לבחון את ההיתכנות של המערכת הזאת אצלו, לחסוך הרבה כסף ולקבל מיגון שהוא טוב הרבה יותר מהמיגון הקיים, שכן המערכת הזאת היא לא נרדמת, היא לא מתעייפת, היא עומדת בכל תנאי מזג האוויר, היא יודעת בעת ובעונה אחת להבטיח מספר מקומות ששומר לא יכול לעשות את זה אלא באמצעות פטרול. זהו, נשמח להגיע לפגישת ייעוץ אצלכם. תודה רבה.